פרשת השבוע, פרשת אמור, שנת תשע"ו, פרשה שיש בה ריבוי מצוות באופן מיוחד. 63 מצוות יש בפרשה הזו, 24 מצוות עשה ו-39 מצוות לא תעשה. בסוף הפרשה עוסקת התורה בענייני המועדות. התורה מתחילה בשבת, ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי שבת שבתון, מקרא קודש, כל מלאכה לא תעשו, שבת היא להשם בכל מושבותיכם. מיד לאחר מכן עוסקת התורה בענייני המועדים, החל מפסח וקלה בשמיני עצרת. רש"י מיד בהתחלה שואל, מה עניין שבת אצל מועדות? ללמדך שכל המחלל את המועדות מעלים עליו כאילו חילל את השבתות, וכל המקיים את המועדות מעלים עליו כאילו קיים את השבתות. היינו רוצים לעמוד על מועד אחד בפרשת השבוע ולחבר אותו אל נושא אחר בפרשה. הנושא שבו היינו רוצים לעסוק היום הוא יום הכיפורים. אומרת התורה, וידבר השם אל משה לאמור, אך בעשור לחודש השביעי הזה יום הכיפורים הוא, מקרא קודש יהיה לכם ויניתם את נפשותיכם ויקרבתם משל השם, וכל מלאכה לא תעשו בעצם היום הזה, כי יום כיפורים הוא לכפר עליכם לפני השם אלוקיכם. זה הפסוק בפרשת השבוע על ענייני יום הכיפורים. לפני שבועיים פרשת אחרמות, גם שם עסקנו בענייני עבודת יום הכיפורים. שם אומרת התורה, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם תטהרו. החינוך במצווה קפ"ה, כותב החינוך, מצוות עבודת יום הכיפורים, משורשי המצווה שהיה מחסדי הקל על בריותיו לקבוע להם יום אחד בשנה לכפרה על החטאים עם התשובה שישובו, שאילו יתקפצו עוונות הבריות שנה בשנה, תתמלא שעתם לסוף שנתיים. אומר לנו החינוך, אם היה לנו, לא היה מצב של יום הכיפורים, השעה של העוונות הייתה מתמלאת, ובתוך שנתיים ושלוש היה העולם מתחייב כליה. על כן ראה בחוכמתו, ברוך הוא, לצורך קיום העולם, לקבוע יום אחד בשנה לכפרת חטאים לשווים, ומתחילת בריאת העולם יעדו וקידשו לכך. מתחילת הבריאה הקדוש ברוך הוא יעד את היום הזה, את יום הכיפורים, ליום של כפרת עוונות. ויש שדרשו בלשון רבותינו על הפסוק ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, זהו יום הכיפורים, היום שבו יחידו של עולם הקדוש ברוך הוא יושב בדין, וזהו היום המיוחד בשנה. אומרים חז"ל, כך מביא החינוך, ואחר שיעדו הקל אותו היום לכפרה, נתקדש היום וקיבל כוח חזקות מאיתו יתעלה, עד שהוא מסייע בכפרה. לשונו של החינוך, לשון מפורסמת מאוד בלשון רבותינו, עיצומו של יום מכפר. היום עצמו, קדושת היום מכפרת. וידוע לכולם, שיטתו של רבי ידועה בגמרא במסכת יומא, כל עבירות שבתורה, בין עשה תשובה בין לא עשה תשובה, יום הכיפורים מכפר. שיטתו של רבי, שיום הכיפורים מכפר בין עשה תשובה בין לא עשה תשובה, חוץ מפורק עול, מגלה פנים בתורה ומפר ברית בשר. אבל חוץ מזה, אומר רבי,
עיצומו של יום מכפר בין עשה תשובה בין לא עשה תשובה. אנחנו לא פוסקים כרבי, אנחנו פוסקים שיום הכיפורים מכפר רק עם תשובה. אם לא עשה תשובה, יום הכיפורים לא מכפר. אני רוצה להגיד דבר יפה מאוד שראיתי השנה ביום הכיפורים. ראיתי באחד החוברות על יום הכיפורים, ראיתי ומביא מפי הרב הגאון רבי מנחם צבי טקסין, זה שם האיש, מחבר ספר עטרת צבי. אינני יודע מי האיש, אני רק יודע שהוא מביא שם דברים שהוא שמע מפי הגאון רבי ישראל סלנטר, אז כנראה אחד מתלמידי רבי ישראל סלנטר. הוא כותב שם שרבי ישראל סלנטר עמד בעשרת ימי תשובה ואמר כך: תלמידים יקרים, ההלכה לא כמו רבי. ההלכה שיום הכיפורים מכפר רק עם תשובה, בלי תשובה יום הכיפורים לא מכפר. אמר רבי ישראל סלנטר: תלמידים, תדעו לכם, אם לא תעשו תשובה יום הכיפורים לא מכפר. זה מה שרבי ישראל נעמד לומר. בתוך הדברים שהוא אמר, רבי ישראל סלנטר, הוא אמר דבר מאוד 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 יפה. ידוע לכולם, גמרא במסכת כתובות דף קג מופיע ביתר הרחבה בירושלמי כלאיים, מופיע שם דבר נפלא ביותר. רבנו הקדוש נפטר ביום שישי, נפטר ביום שישי, והלוויה שלו נערכה מציפורי לבית שערים. הוא נקבר בבית שערים. ההלוויה שלו התקיימה ביום שישי בשבוע, ואנשים יצאו בבוקר מציפורי לבית שערים. דרך ארוכה, לא יודע להגיד לכם כמה קילומטר זה, אבל זה לא דרך קצרה, זה דרך ארוכה. צריכים ללכת 20 קילומטר או 25 או 30 קילומטר. האנשים יצאו להלוויה, וכשיצאו להלוויה אנשים ידעו שהאפשרות שלהם לחזור בחזרה מהלוויה הביתה שואפת לאפס. זאת אומרת, הם הולכים להלוויה, ייקבר מתי שיקבר, 17:00 או 18:00 או 19:00, הם לא יודעים מתי, לחזור בחזרה אין אפשרות. אז איפה הם ישבטו? אז כנראה שכל אחד לקח לעצמו שקית עם פיתות ובקבוק יין. מה שלא יהיה, הם שובטים איפה שיגיעו עד שבת, הולכים בחזרה, כל המלווים יגיעו לשם, יעמדו באיזשהו מקום, יקבעו שם תחום שבת וישארו שם. נגמרה הלוויה, מופיע בירושלמי במסכת כלאיים, נגמרה הלוויה, אנשים התחילו ללכת ואמרו: נלך עד מתי שתשכח חמה. הולכים הולכים, מסתכלים כל רגע לצד מערב, רואים השמש לא שוקעת, הולכים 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 עד שכל אחד חזר לביתו בציפורי. חזרו הביתה בציפורי, שעונים לא היה אז, אבל אנשים עשו חשבון שזה לא ייתכן, ודאי הוא אומר שכבר עכשיו 22:00, אבל כל זמן שלא שקע חמה הם ממשיכים. המשיכו הלאה, חזרו הביתה, כל אחד ואחד הלך למקווה, טבל, בבית בינתיים הכינו את השבת, אשתו שמה לבשל דגים, שמה חריימה, שמה בשר עם מרק, בישלו, גמרו לבשל, שמו על הפלטה, עד שאחרון האנשים שהיה בלוויה לא גמר להתכונן לשבת, לא שקע חמה. אומר הירושלמי שאחרון המשתתפים בלוויה גמר להכין את השבת, שקע חמה. ברוך השם, אנשים הלכו לבית הכנסת, התפללו ערבית, חזרו הביתה, אכלו סעודת שבת, גמרו סעודת שבת, נשמע כל קריאת הגבר, זריחה. נו, אז אנשים כבר לא הלכו לישון, הלכו לבסיקים. זאת אומרת שהשמש זרחה עד 12:00 בלילה, עד 2:00 בלילה. אנשים נהיו בלחץ, מי יודע, אולי חיללנו שבת. למעשה השמש לא שקע, אבל כשאתה מסתכל על השעון שחזרנו בחזרה, הלכנו עד בית שערים, חזרנו בחזרה, בישלנו,
פירוש הדבר, ומיד שגמרנו לאכול, היה עלות השחר, פירוש הדבר שהשמש שקע בשלוש לפנות בוקר, וזרחה בחזרה בחמש ורבע. חיללנו שבת. יצא בת קול ואמרה, כל מי שהיה באשקפתא דרבי, מזומן לחיי העולם הבא. כך אומרת גם הגמרא בכתובות קוף ג'. אומרת הגמרא, היה שם כובס אחד, ששמע את הקריאה הזאת, ואמר, הוא לא היה בלוויה של רבי. הוא לא ידע בכלל שרבי נפטר, לא היה שם הטלפון, לא היה רמקול. אז הוא נהיה לו כזה צער, עלה לגג, אומרת הגמרא, ונפל למטה ומת. יצא בת קול ואמרה, אף הוא כובס, מזומן לחיי העולם הבא. עד כאן דברי הגמרא כתובות קוף ג' ירושלמי קיליים. שאל רבי ישראל סלנטר, למה מי שהיה בלוויה של אהרון הכהן לא שמע בת קול, כל מי שהיה בלוויה של אהרון הכהן מזומן לחיי העולם הבא? מה זכה רבנו הקדוש? למה דוד המלך, מי שהיה בלוויה שלו, לא זכה לבת קול הזאת? מה פתאום דווקא בלוויה של רבי? אמר רבי ישראל צלנטר בדרשה שהוא אמר לבחורים, אמר להם, הגמרא במועד קטן אומרת, שצדיק שנפטר כפרתו כיום הכיפורים. כך אומרת הגמרא. צדיק שנפטר, הפטירה שלו מחפרת כמו יום הכיפורים. אם צדיק שנפטר, פטירתו מחפרת כיום הכיפורים, ושיטת רבי הקדוש, שעיצומו של יום מחפר גם בלי תשובה, אז ביום הפטירה של רבי, פסקו כמו רבי, שהיות ופטירת צדיקים מחפרת כמו יום הכיפורים. ורבי אומר שיום הכיפורים מחפר, גם בלי תשובה. אז כל מי שהיה בלוויה של רבי, שמחפר כמו יום הכיפורים, מזומן לחיי העולם הבא. כך אמר רבי ישראל צלנטר, כך מביא הרב מתקסין. רעיון מבהיל, פשט נפלא ביותר. בדברי, זה מופיע בספר אורח ישרים. טוב, הבאנו את זה בגלל שהפרשה שלנו עוסקת בענייני יום הכיפורים. יום הכיפורים, כותב הבני איסוסחור, לא קוראים לו אפילו בשם הזה. אומר הבני איסוסחור, היום הזה נקרא בשם היום הקדוש. יום הקודש, אפילו לא מכנים אותו בשם יום הכיפורים. והמטרה, אומר הבני איסוסחור, ללמד אותנו שכפרת היום הזה מגיע ממקום גבוה מאוד. הראיה, הוא אומר, שמסכת שעוסקת בענייני יום הכיפורים לא נקראת בשם יום הכיפורים. סוכה נקראת סוכה, פסחים פסחים, שבת שבת. היום הזה, המסכת הזאת נקראת יומה. למה יומה? למה לא יום הכיפורים? הכוונה, היום. לומר לך, זה יום מיוחד. אתה לא צריך לקרוא לזה אפילו יום הכיפורים. היום. אתה אומר, היום הקדוש, כולם יודעים למה הכוונה. אני רוצה לעסוק לא בעבודת יום הכיפורים, אני רוצה לעסוק במשהו אחר מתוך פרשת השבוע ולחבר אותו לעבודת יום הכיפורים. בגמרא במסכת יומא דף פ"ו אומרת הגמרא, ארבעה חילוקי כפרה. עבר אדם על מצוות עשה ועשה תשובה, מוחלים לו מיד, שנאמר שובו בנים שובבים. אומר רש"י, ומיד הרפא. למדת שיש עבירה שמחפרת בתשובה לבדה. יש עבירות, עשית תשובה, רחמנא ליצלן, לא הנחת תפילין, חזרת אחרי טיסה ממושכת, לא ישנת, נחת בארבע בבית, אמרת בשעה שש וסיקין, אני אשים את הראש לשעה ואני אקום. שמת את הראש לשעה ויצא לך 14 שעות. אתה בוטח את העיניים, במקום שש בבוקר, נהיה לך שש בערב. תקל בחלון. כבר צאת הכוכבים, לא שחריס, לא מנחה, ולא תפילין. נו, מה הוא עושה? עומד בערבית, מתפלל פעמיים, כולל מנחה, ובוחר, אומר, ריבונו של עולם, בחיים שלי לא קרה לי דבר כזה, שאני אשן 14 שעות, אבל הייתי ממוטט מהטיסה. ריבונו של עולם, סליחה שזה קרה, אומרת הגמרא, עבר אדם על מצוות עשה ועשה תשובה, מוחלים לו מיד. אומרת הגמרא, עבר, לא תעשה, אם הוא עבר על מצווה שלא תעשה, תשובה תולה ביום הכיפורים מחפר, שנאמר, כי ביום הזה יחפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תטהרו. אומר רש"י, למדת שיש עבירה שצריכה כפרת יום הכיפורים.
מה זה לא תעשה? אכלת תולעת, התגלחת בתער, זה המצווה שלא תעשה. עבר על קריטות ומיתות בדין. עבר אדם על קריטות ומיתות בדין, רחמנא ליצלן, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, או מצווה של כרת, אומרת הגמרא. עשה תשובה, תשובה תולה ויום הכיפורים תולה ואיסורים ממרקים, שנאמר, ופקדתי בשבט פשעם ובנגעים עוונם. אומר רש"י, למדת שיש עבירה שצריכה איסורים, ומסתברא הקל לקלה והחמור לחמורה. אבל מי שיש בידו חילול השם, אומרת הגמרא, אין כוח בתשובה לתלות, ולא, אומרים, ולא באיסורים, ולא ביום הכיפורים לחפר, ולא באיסורים למרק, אלא כולם תולים ומיתה ממרקת, שנאמר, ונגלה באוזני השם צבקות, אם יכופר האבון הזה לכם, אתם מותו. הכפרה על האבון הזה של חילול השם הוא ביום המוות. עד כאן דברי הגמרא, מסכת יומא דף פ"ו. רבותיי, מצוות חילול השם, שעליה אומרת הגמרא שאין כפרה, מופיעה בפרשת השבוע. ולא תחללו את שם קודשי ונקדשתי בתוך בני ישראל. העבירה הזאת של חילול השם, אומרת הגמרא, זה העבירה החמורה ביותר שישנה מכל התרי"ג מצוות. כי אם אדם עבר על עבודה זרה, תשובה תולה, יום הכיפורים תולה ואיסורים מחפרים. אבל אם עבר על חילול השם, אין לו כפרה, לא מספיק תשובה ולא מספיק יום הכיפורים ולא מספיק איסורים. עד תמותון, אומר הנביא. רבותיי, בואו ננסה להבין מה יש בעבירה הזאת של חילול השם שהיא חמורה יותר מהכל. רבנו יונה בשערי תשובה, שמה? כל העבירה יש חילול השם. למה אתה אומר ככה? אז אני שואל אותך, מיני יובי, עבר אדם על מצוות עשה ועשה תשובה, מוחלים לו מיד. אם כל עבירה יש בחילול השם, אז מה עוזר לו התשובה? מה, לא הבנת? ארבעה חילוקי כפרה. עבר אדם על מצוות עשה ועשה תשובה, מוחלים לו מיד. אם אתה אומר שכל עבירה יש חילול השם, אז אין לך בכלל ארבעה חילוקי כפרה. זה לא הרבה מצוות, בסך הכל מה שהבאת לי זה שתיים. יש תרי"ג מצוות חוץ מזה. מה זאת אומרת? אני לא הנחתי תפילין. אני לא הנחתי תפילין היום. עברתי עבירה של חילול השם? מה שהוא אמר שמעתי, אני שואל מה אתה אומר? הוא לא אמר את זה. הוא אמר, הוא דיבר על גנב. הוא דיבר על גנב, אתה מדבר על תפילין. אתה לאט לאט, אחד אחד. הוא שאל, כל עבירה יש חילול השם? אמרתי, לא כל עבירה. כי הגמרא אומרת, עבר אדם על מצוות עשה ועשה תשובה, מוחלים לו מיד. אם אתה אומר שכל עבירה יש חילול השם, אתה צריך לדלג על זה. אז זה לא רלוונטי. ברוך אתה אדוננו אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מה רבנו, מה קרה? תגיד לו, זה לידך, תגיד לו. טוב, הוא לא מסכים הרב, מחאה רבתי. טוב רבותיי, זה הגמרא, אני חוזר שוב, עבר אדם על מצוות עשה ועשה תשובה, מוחלים לו מיד, לא תעשה תשובה ויום הכיפורים. עבר על ארבע מיתות בדין, תשובה תולה, יום הכיפורים תולה ואיסורים מחפרים. על חילול השם אין לו כפרה עד יום המוות. רבותיי, מה קרה? למה האבון של חילול השם הוא כל כך נורא? רבנו יונה בשערי תשובה כותב בשער השלישי 10 דרגות של עבירות. בדרגה העשירית, שהיא הדרגה הגבוהה ביותר, כותב רבנו יונה, אלה האבונות שעליהם מי שעובר עליהם אין לו חלק לעולם הבא. 10 אבונות בחלקה, במקבץ של 10 אבונות העשירי, זה מי שאין לו חלק לעולם הבא.
אומר רבנו יונה, למה? כי באבונות שמניתי לך כאן, האבונות האלה כוללים חילול השם. באבונות של חילול השם זה האבון החמור ביותר שישנו. עד כדי כך שהנביא יחזקאל בפרק ח' אומר, ואתם בית ישראל, כה אמר השם, איש גילוליו לכו עבדו, ואת שם קודשי לא תחללו. לכו תעבדו עבודה זרה, רק אל תחללו שם שמיים. נו רבותיים, לעבוד עבודה זרה זה לא חילול שם שמיים. הפשט הוא ככל הנראה, עבודה זרה בלי חילול שם שמיים. איך אתה לוקח את הפסל, נכנס הביתה, נועל את הדלת ומשתחווה, אין חילול השם. אמנם הרמב״ם כותב שאדם שעבר עבודה, עבר עבירה בשעת נפש, זה גם חילול השם. אבל לא נכנס את הרמב״ם הזה. רבותיי, עד כדי כך חילול השם חמור, בלי להיכנס לסוגיה, זו סוגיה מאוד סבוכה, צריך להבין אותה, רק נאמר את הדברים בעל פה. אומרת הגמרא סנהדרין קד, דוד המלך ראה שאבשלום רודף אחריו להרוג אותו. ודוד המלך הגיע למסקנה שאבשלום יהרוג אותו. אמר דוד המלך, מוטב יעבוד דוד המלך עבודה זרה ולא יחלל שם שמיים בפרסיה. מה יתחלל שם שמיים? מה יגידו? יגידו שדוד המלך, נעים זמירות ישראל, החסיד, המלך הראשון בעם ישראל, הבן שלו רוצח אותו. איזה חילול השם יהיה? שיגידו הבן של דוד המלך רצח את מי? את דוד המלך נעים זמירות ישראל. אמר דוד המלך, מוטב, אלך לעבוד עבודה זרה, ואז יגידו, בטח זה קרה ככה. אם עובד עבודה זרה, לא פלא שהבן שלו הורג אותו. וזה שיעבוד עבודה זרה, לא יהיה חילול השם מזה. אומר דוד המלך, החילול השם שיהיה מזה יהיה פחות מהחילול השם שהבן שלי יהרוג אותי בלי סיבה. באים היד רמה, מגיע היערות דבש, מגיעים כל המפרשים, למה אתה חושב שהוא התכוון לעבוד עבודה זרה? מה פתאום, חס וחלילה. אלא מה? אחד אומר שהוא רצה להיכנע לאבשלום ולהושיב אותו על כיסא המלכות. ואז אבשלום יתחיל לדון, כי מלכי בית דוד דנים. והוא שם דיין שאיננו הגון, אומר את הגמרא, זה לא תשים לך אשרה קולץ, לא תיטע אשרה קולץ אצל מזבח השם אלוקיך, וזה חילול השם שהוא הולך. אז הוא אמר, מוטב שיהיה עבודה זרה, כי זה לא תיטע לך אשרה. אחד אומר, לא, הוא רצה לעלות להר גבוה, שהגויים הופכים את ההרים לעבודה זרה. עצם זה שהוא עולה להר, זה נראה כי לא עובד עבודה זרה. אני לא הולך להסביר את הגמרא הזאת, כי הגמרא אומרת שחושי הערכי בא אליו לדוד המלך ואמר לו, אין לך מה לדאוג, אף אחד לא יחשוב שום דבר. כולם יודעים שאנחנו דורשים סמוכים בתורה, ואם אתה לקחת אשת יפה תואר, לא פלא שיצא לך בן צורר ומורה. ואבשלום, הרי ידוע לכולם, נולד ממאחה שהייתה הבת של מלך גישור, של תלמי מלך שור. אז מלך, כולם יבינו, לקחת אשת יפה תואר, לכן יש לך בן כזה, ולא יהיה מזה חילול השם. נו, כך כתוב בגמרא. רבותיי, לשון הגמרא, מוטב יעבוד עבודה זרה ואל יתחלל שם שמיים בפרסיה. מה כל כך חמור באבון של חילול השם? אומר רבנו יונה בשערי תשובה, והנה עיקר העונשים הנזכרים במדרגה זו, שער ג' עוד קוף נונחת, מפני חילול התורה. ואמרו חז"ל כי אבון החילול גדול מכל העבירות, ולא יתכחל להתכפר בתשובה ובייסורים כאשר ידבר בשער חילוקי כפרה. למה? עומד רבנו יונה, ואתה עמוד והתבונן, גודל חיובנו לקדש שם שמיים, כי עיקר מה שקידשנו השם יתברך בתורתו ובמצוותיו, והבדילנו להיות לו לעם כדי לקדשו ולהירא ממנו, ראוי שיהיו מקדישיו קדושים, בשגם הכלים שעובדים בהם לפני השם יתברך צריכים להיות קודש, כמו שנאמר, ולא תחללו את שם קודשי ונקדשתי בתוך בני ישראל, אני השם מקדשכם. עד כאן דברי רבנו יונה. אומר לנו רבנו יונה, אתה יודע למה זה חמור? כי תכלית בריאת האדם לקדש שם שמיים. איפה זה נאמר? פסוק בנביא ישעיהו, כל הנקרא בשמי לכבודי בראתיו יצרתיו אף עשיתיו. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, מה? אנחנו אומרים את זה כל יום, ברוך הוא אלוקינו שבראנו לכבודו.
הוא ברא אותנו. הוא היה מלך לפני זה, אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא. משימה הוא ברא אותנו, התכלית של הבריאה, לקדש שם שמיים. אם ככה רבותיי, נוכל להבין. תכלית אדם שקונה רכב, מה המטרה שלו? הוא רוצה לנסוע ברכב. כל זמן שהרכב נוסע, אם יש פרט אחד שלא עובד ברכב, זה לא בעיה. אם הווישרים לא עובדים, או הווינקרים לא עובדים, או שיש לך, החלון לא נפתח, אבל הרכב נוסע. אבל אם הרכב מושבת, אז כל תכלית רכישת הרכב בטלה. בנמשל, תכלית בריאת האדם לקדש שם שמיים. לא הניח תפילין, לא התעטב בציצית, זה פרטים ברכב. התפקיד של הרכב מה הוא? לקדש שם שמיים. וברגע שמתחלל שם שמיים, אז התפקיד של האדם בעולם הזה מתבטל, אז אין לך בכלל זכות חיים. ולכן אומרת לנו המשנה באבות, אחד שוגג ואחד מזיד בחילול השם. אין בלי כוונה, חילול השם אין בלי כוונה. אחד שוגג ואחד מזיד בחילול השם. זה אבון החמור ביותר, אין בלי כוונה. עד כאן דברי הגמרא. רבותיי, אם אלה הדברים, הייתי רוצה ברשותכם לעמוד על ארבע גמרות, לפענח אותם בסייעתא דשמיא, ולהגיע אל נקודה מאוד מעניינת. הגמרא במסכת ברכות, דף כ"ח, מספרת הגמרא שנכנסו תלמידיו של רבי יוחנן בן זכאי לבקרו. רבי יוחנן בן זכאי חלה את חוליו האחרון, והתלמידים נכנסו לבקר אותו. כיוון שראה אותם, אומרת הגמרא, התחיל לבכות. ראה אותם, פרץ בבכי. אמרו לו, עמוד הימיני, פטיש החזק, נר ישראל, מפני מה אתה בוכה? מה קרה? אמר להם, אילו לפני מלך בשר ודם היו מוליכים אותי, שהיום כאן ומחר בקבר, שאם כועס עליי, אין כעס או כעס עולם, ואם אוסרני, אין איסור או איסור עולם, וממיתני, אין מיתתו מיתת עולם, ואני יכול לפייסו בדברים ולשחדו בממון, הייתי בוכה. מביאים אותי למלך בשר ודם, גם מכניס אותי לכלא, גם נותן לי עונש, נתמודד, גם יהרוג אותי, יש עולם הבא. למלך בשר ודם אני נכנס, אפשר גם לשחד אותו. הייתי רועד מפחד והייתי בוכה. עכשיו, שמוליכים אותי לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא חי וקיים לעולם ולעולמי עולמים, שאם כועס עליי כעסו כעס עולם, ואם אוסרני איסורו איסור עולם, ואם אתנה מיתתו מיתת עולם, ואינני יכול לפייסו בדברים ולא לשחדו בממון, אין שמה אפשרות לשלם שוחד, אין. ולא עוד, אלא שיש לפני שני דרכים, אחד של גן עדן ואחד של גהנום, ואיני יודע באיזו מוליכים אותי. שמעתם? הוא הולך, הוא לא יודע לאיפה מוליכים אותו. יש שתי דרכים, אחד של גן עדן ואחד של גהנום, ורבי יוחנן בן זכאי לא יודע איפה מוליכים אותו. רבותיי, כל היושבים כאן, תשאלו אחד אחד, תגיד, לאחר 120 שנה, איפה אתה הולך? אין לו בכלל אופציה של גהנום. זה לא בכלל נושא. אומר, אני, מה שלחפש שם? שילכו אלה מתל אביב שאוכלים חמץ בפסח. ברוך השם, שלוש תפילות ביום, שומר שבת, שומר שמיטה, שומר טהרה. ברוך השם, גם דף היומי, גם משנה יומית, גם פרשת המן, גם פרשת התשובה. גם עושה כפרות, נו, מה אתה רוצה? בטוח גן עדן, מה, גהנום בשבילי? יש אנשים אחרים, גהנום. הוא אומר לה. רבי יוחנן בן זכאי לא יודע איפה הוא הולך. לא יודע. מה קרה? מה אתה בלחץ? כן. מה הוא? הוא ודאי הולך לגן עדן. בטח, טוב. אז מה חשבת לפני שהוא הולך למות? אמר בדיחה. טוב, רבותיי, בוא נלמד גמרא על רבי יוחנן בן זכאי. גמרא סוכה דף כ"ח. אמרו עליו על רבי יוחנן בן זכאי, שלא סך שיחת חולין מימיו. מהפה שלו לא יצא שיחת חולין. אז אין בעיה, לא שלו שנורא, לא של רכילס, לא של שקרים, שום דבר, מעולם לא דיבר שיחת חולין. ולא הלך ארבע עמות בלי תורה ובלי תפילין.
בחיים שלו לא קרה דבר כזה שילך בלי תורה, בלי תפילין. ולא קדמו האדם בבית המדרש. פותחים את הבית כנסת בארבע, יש לו את המפתחות, הוא פותח, אף אחד לא בא לפניו. ועולם לא אדם הלך אדם אחריו. ראשון נכנס ואחרון יצא. אז לא היה חשמלים. 22:00 נגמר הנפט, סגרו בית הכנסת. סגרו ב-22:00 בא בארבע, הוא ראשון אחרון. רבותיי, ומעולם לא ישן לא שנת קווה ולא שנת הרי בבית המדרש. יש הרבה אנשים שבאים בבית המדרש מוקדם והולכים מאוחר, אבל באמצע תופסים כמה שעות בפנים. יש דבר כזה. אתם יכולים לעמוד תמיד בצד הזה ותסתכלו פנים לקהל. הרבה פעמים אתה רואה אנשים שגם ביום חול אתה מקיים מצווה של אמירה לנוחרים. יש הרבה אנשים שנוחרים בשיעור. יש הרבה. נו, וזה לא אנשים שקמו בארבע והלכו בעשר. גם אם הלכו בארבע והלכו בעשר, על הדרך תפסו איזה שעתיים בצהריים ככה, איזה זיפ קטן. נו, ועליהם אומר רבי יוחנן זכאי, ראשון נכנס ואחרון יוצא, הפעם לא ישן שנת קווה, נשכב על הספסל, הפעם לא שם את הראש שלו על הסטנדר, לא שנת קווה ולא שנת הרי. ומעולם לא עזב את בית המדרש ביום, אלא פעמיים בשנה. ערב פסח וערב כיפור. נו, זהו. זה רבי יוחנן בן זכאי. אתה יכול להסביר לי ממה אתה מפחד? ממה אתה מפחד? מעולם לא סחת שיחת חולין. הפה שלך נקי. מה אתה מפחד? מעולם לא יצאת בית המדרש, העיניים שלך נקיות. אז מה אתה בדיוק מפחד? תסביר לי מה אתה מפחד. אם אתה מפחד, מה יאמרו אזובי הקיר? הוא מפחד. טוב. רבותיי, אם אתה מפחד, אז מה הבעיה? תעשה תשובה. ועד יוי מויסוי תחק אלוהי, ואם יושו מיד תקבלוי, אתה עוד חי? תעשה תשובה. תרוק עכשיו, תגיד, אשמנו, בגדנו, יש לך איזו עבירה שאתה חושש, תעשה תשובה. חרטה, וידוי, קבלה לעתיד. הוא מפחד. רבותיי, לא רק שהוא מפחד, מתי הוא התחיל לבכות? תלמידים שלו נכנסו. אם אתה מפחד מעבירות, למה לא בכית קודם? למה התלמידים נכנסו, זה הביא אותך לבכי? אם אתה מפחד מעבירה, תעשה תשובה. אם אתה מפחד מעבירה, למה חיכית לתלמידים? יחדת לבד? לא. הוא מחכה שהתלמידים שלו יבואו, הוא ראה אותם, התחיל לבכות. מה אתה בוכה עכשיו? רבותיי, בוא נלך לעוד יסוד אחד. ישנה גמרא, מסכת תענית דף י"ד, מדרש האזינו, ילקוט שמעוני. לאחר שאדם מת 120 שנה, מגיע לעולם הבא, אומרת הגמרא, אומר המדרש, נפרטים לפניו כל המעשים שלו. פורטים אותם, כל המעשים נפרטים, יורדים לפרוטות. אומרים לו, כך וכך עשית במקום פלוני וביום פלוני, ואינך מאמין בדבר. באים לבן אדם לו, יעקב, אתה זוכר? דלת באייה, אתה זוכר? היית בזה וזה, זוכר? עשית עבירה פלונית במקום פלונית. אני לא היה ולא נברא. לא היה ולא נברא. זה פה עולם האמת או שאני בטעות פה? עולם האמת. רבותיי, אם זה עולם האמת, לא היה ולא נברא. באים אליך, אומרך, אדוני יעקב, שבת פרשת קדושים תשע"ג, נסעת בשבת. אני נסעתי בשבת, ברוך השם 10 לידות, אף לידה לא הייתה בשבת. אבא שלי נפטר ביום חול, לא קרא לו פינו אותי בשבת. השוור שלי ביום חול, לא פינו אותי בשבת. בחיים לא נסעתי בשבת. שעתיים לפני שבת אני בית הכנסת, שעתיים אחרי שבת אני עוזב את בית הכנסת. הפעם לא חיללתי שבת, לא קרא לנסוע בשבת, בחיים לא. אומרים לו, נסעת בשבת, אומר, אני לא. אומרים לו בשמיים, אתה כן, בבקשה תחתום. והוא חותם. אומרים לו, חתום וחותם, שנאמר פסוק בספר איוב, ויד כל אדם יחתום. הוא חותם. צדיק וישר הוא, שהוא מצדיק עליו את הדין ואומר, יפה דנתוני, וכן הוא אומר, למען תצדק בדבריך. גמרא תענית י"א, מדרש האזינו. רבותיי, מה הולך כאן?
עולם הבא, עולם האמת, באים לבן אדם, אומרים לו, הלו, הלו, עברת עבירה, אומר, אני לא. אומר, כן, אתה הבן אדם, אתה עשית את העבירה, בבקשה תחתום. אומר, זה לא אני. אומר, זה אתה. הוא חותם כי אין לו ברירה, אתה יכול לברוח? אתה נמצא למעלה, איך על איפה לברוח? אתה חותם. ואחרי שהוא חותם, שהוא עשה את זה, מראים לו את התיק, ואז הוא אומר, נכון, אתם צודקים. לא מבין. אם הם צודקים, אז מה היית כך בטוח שאתה לא בתיק? אמרת, אני לא. פתאום נהיה, אני כן? מה קרה? רבותיי, עוד שאלה אחת בסייעתא דשמיא. שתי שאלות. במדרש בקטע האחרון בספר קהלת, על הפסוק סוף דבר הכל נשמע את האלוקים ירא ואת מצוותיו שמור כי זה כל האדם. אומרים חז"ל, בשעה שאדם נפטר לבית עולמו, שולח הקדוש ברוך הוא להלוויה שתי מלאכים ואומר להם צאו ושימו מה בריות אומרים עליו. כאשר היה, ירא שמיים היה, ומיד מפיתתו פורחת ועולה באוויר. רבותיי, אתם יכולים להגיד לי מה זה משנה, מה בריות אומרים עליו? מה זה משנה בדיוק? אדם מסתלק לבית עולמו ותצאו בהלוויה, תשמעו מה אומרים עליו. ומה זה משנה מה אומרים עליו? יודעים כולם שהראשי תיבות של הפרשיות האלה מרומזים להספד. אחרי מות, קדושים אמור. אחרי שכולם מתים, כולם קדושים. זה בסדר גמור. מה זה משנה? בלוויה כולם אומרים, איזה בן אדם היה, משהו מיוחד. מה אכפת להם להגיד שהוא משהו מיוחד? הוא כבר בן כל לא יכול להזיק. לפני, הוא לא מאיים יותר. שמה? כל שרוח הבריאות נוחה אמנו, רוח המלכות נוחה אמנו. ולכן מה? ולכן זה סימן שאם הרוחות מרוצים אמנו, אז הם הקדוש ברוך הוא. הבנתי. עכשיו בוא נבחר. בוא, ליבא דשיטתך. על כל שרוח הבריאות נוחה אמנו, זה קשור ללוויה? מה אתה אומר? ראית פעם לוויה שמי שעומד, איזה מנוול היה האיש? ראית פעם מי שעומד בהספד ואומר, איזה מנוול היה האיש, מושחת מכף רגל ועד ראש, טוב שעלה, ברוך שפטרנו מעונשו של הזה. אני לא ראיתי, על המושחתים הכי גדולים, כתוב, פה נטמן צדיק נסתר. אז מה, בלוויה, אתה יכול להוכיח מה אומרים בלוויה? אנשים מקשקשים, יש שם אלמנה, יש יתומים, אומרים כל מיני דברים. אז מה, אז אומרים בלוויה, למה זה נפקא מינה, מה אומרים, חסר? אומרים. או תרגזו, כתוב אומרים ביידיש. אז הוא אמר, אז מה קרה? אמר, נכון, כל שרוח הבריאות נוחה ממנו, אם ברוך השם, מגיל 20 עד גולי 80 שנה, הבריאות נוחה ממנו, איזה בן אדם, איזה בן אדם, איזה בן אדם. כך אומרים מגיל 20, אז רוח המקום נוחה ממנו. אבל אחד שכל החיים עושה צרות לאנשים, בלוויה, כולם אומרים לו, איזה בן אדם היה, טוב שהוא כבר לא פה. אז זה נפלא. מה זה קובע לבריאות, מה שרוח הבריאות נוחה ממנו? רבותיי, למה זה משנה מה הבריאות אומרים? הזוהר כותב אחרי 120 שנה, לוקחים דיסקונקי, היום זה מובן. מה זה? אומר הזוהר, מכניסים בתוך מחשב, כשר, מכניסים במחשב, ומראים לך, מקומה 2 לידה מעייני הישועה, עד קומה 6 החזרת נשמות. מראים לך איך זה מתחיל ואיך זה נגמר, באמצע 80 שנה, ומתחיל לתת דין וחשבון. אז למה זה משנה מה בריאות אומרים עליו? למה נפקא מינה? יגידו שהיה צדיק גדול, משהו משהו. נו, הקדוש ברוך הוא יודע מה היה צדיק גדול. איך אומר חובת הלבבות? שניים יודעים מי צדיק. מי? הקדוש ברוך הוא ואשתו. נו, אז מה? יגידו שהוא צדיק. אתם יודעים מה? יגידו שהוא קמצן. יעמדו אנשים להלוויה, אומרים, טוב, טוב, טוב שהוא מת. פעם ראשונה שנפתחו לו הידיים. טוב שהוא מת, כל החיים היה סגור, כשהוא מת זה נפתח, ברוך השם, פעם ראשונה, מגיל שנתיים נפתחו לו הידיים לקמצן הזה. וככה יגידו אנשים בלוויה, והקדוש ברוך הוא יודע, שהבן אדם הזה, כל שנה, בערב פסח הגיע לקופת העיר, נתן להם 200 אלף שקל מזומן לקמחא דפסחא, בתנאי שאף אחד לא ידע. נו, אז מה זה משנה מה בריאות אומרים עליו? מה זה משנה? למה נפקא מינה? מה, לא יפתחו למעלה ויראו מה הוא עשה? צאו ושימעו מה בריאות אומרים עליו. כאשר היה, שמיים היה, מיד מיתתו פורחת באוויר. עוד גמרא אחת. אומרת הגמרא, חגיגת את דבוב אשכחי רוב ובר שילה לאליהו הנביא. רוב ובר שילה פגש את אליהו הנביא, שאל אותו, מאיפה אתה מגיע? אומר, אני מגיע מהשמיים.
תגיד, הוא אומר, מה עושה הקדוש ברוך הוא עכשיו? הוא אומר לה, הקדוש ברוך הוא אומר מימרות בשם כל חכמים. הוא אומר מימרות בשם כל החכמים, ומפומי דרב מאיר לא יקה אומר. הוא אומר בשם כל החכמים, בשם רבי מאיר הוא לא אומר. שואל אותו רובי ברשילה ועמי, למה? הוא אמר לו, כגן דגומר תוירו מאחר. רבי מאיר למד תורה מאלישה בן אבויה, ואלישה בן אבויה אומר, תגמורה בחגיגה, בשעה שהוא ירד מן הדרך, אחרי שארבעה עלו לפרדס, הוא חזר בחזרה, הוא הלך ועקר צנון מהרוגה, והלך טבע אישה לדבר עבירה, והלך ורחב על סוס בשבת. אדם שלומד ממחלל שבס, הקדוש ברוך הוא לא רוצה להגיד ממרות בשמו. הוא אומר לו, רובי ברשילה, לא מבין מה אתם רוצים. רבי מאיר, רימון מצא, תוכו אכל, קליפתו זרק. מה אתם רוצים? הוא מצא רימון, אכל את הגרעינים, זרק את הקליפה. מה אתם רוצים, רבי מאיר? אומר לו אליהו, השתה, רגע, הרגע הזה אני שומע את הקדוש ברוך הוא אומר. מאיר בני אומר, בשעה שאדם מצטער שכינה, מה אומרת? קלני מראשי, קלני מזרועי. הרגע אני שומע אותו. מה קרה? מה פתאום הקדוש ברוך הוא התחיל להגיד דברות בשמו? כי רבי ברשילה אמר שרבי מאיר מצא רימון, אכל את הגרעינים, זרק את הקליפה. הקדוש ברוך הוא לא יודע את זה? הוא צריך שרבי מאיר שיגיד את זה רובי ברשילה? הקדוש ברוך הוא לא יודע שהוא מצא רימון, אכל את הגרעינים, זרק את הקליפה? צריכים שיבוא רובי ברשילה, יגיד עליו את זה, בשביל מה צריך את זה? רבותיי, עוד 5 חודשים יום כיפור, לא הרבה זמן, אפשר כבר להתחיל ללמוד, הלכות תשובה. בוידועים שאנחנו אומרים ביום כיפור, יש לנו 44 על חטא. באות יוד, אנחנו אומרים על חטא שחטאנו לפניך ביודעין ובלא יודעין. מה זה יודעים ולא יודעים? על חטא שחטא לפניך אני יודע, והחטא שחטא לפניך שאני לא יודע. מה זה אתה לא יודע? מה זה? עשית בשוגג, אתה לא מודע, מתעסק, לא ידעת. עברת ליד קיר בחדר מדרגות, ושפשפת את החדר מדרגות בשבת, ונדלק המנורה, אתה אפילו לא יודע, כי אתה כבר יצאת מהחדר מדרגות. המנורה נדלקת אחרי 20 שניות. נו, אז זה אתה לא מודע בכלל. שואל הגאון רב חיים קניבסקי במחזור שלו, מחזור של יום כיפור, אומר, אם זה כבר כתבת באות ב', החטא שחטאנו לפניך בבלי דעת, שיהיה עבירה, לא, השכל לא היה בכלל, שפשפתי, אז מה אתה חוזר עוד פעם, יודעים או לא? מה אתה כבר עשית בלי שכל? אז מה אתה חוזר בלא יודעים? נו, אז יש על זה אבו דרהם, הרבה מפרשים. כן, רבנו? יודעים ולא יודעים. כן. מה הוא? הוא לא מרגיש. כן. אבל הוא יכול לנסוע איתה. זה נקרא, יודעים רגע. הוא לא יודע מה קרה. הוא נסע על הסוס? כן, אבל הוא לא יודע. נו, אז מה הבעיה אם הוא נסע על הסוס? הוא לא מרגיש. הוא לא יודע. לא, לא הבנתי. הוא נסע על הסוס. הוא מרגיש. למה, אתה צריך רק להדליק אש? יש לך כל הלמתת מלאכות של שבת, זה הכל אש. אבל אסור לרכב בשבת לא רק בגלל שיש או לא אש. לא, לא, לא לזה הכוונה. טוב, רבותיי, אנחנו רוצים ללכת להסביר את הדברים, ולרשותכם אני רוצה להיכנס לנושא מאוד מעניין, כדי להקיף את הנושא הזה מכל הכיוונים. שימו לב. הרמב״ם כותב שיש שם 24 דברים המעכבים את התשובה. לכאורה, הדבר הראשון שמביא הרמב״ם, שהרמב״ם כותב שהאבון הזה גדול, והעושה אותו אין הקדוש ברוך הוא מספק בידו לעשות תשובה לפי גודל חטאו, המחתי את הרבים, ובכלל זה המעכב את הרבים מלעשות מצווה. מחתי את הרבים. רבותיי, מישהו מאיתנו שייך לאבון הזה? אנחנו שייכים למחתי את הרבים? אני חושב שלא. אתה יכול, מה שנקרא, לעבור על עבירה, אבל לא להיות מחתי את הרבים. אני מחתי את הרבים. לא מספיק לי עבירות שלי, אני צריך לקחת תיקים של אחרים. מחתי ולא יודע. תן לי בבקשה אפשרות. הוא מחתי. אז בואו נלמד גמרא. מה שאתה אומר זה גמרא מפורשת. כן, אבל מדבר, רוב האנשים לא עושים מחלוקת. מי עושה מחלוקת?
אתה מדבר על אחד, שתיים בדור? דברים נדירים. לא נדבר על עבירות נדירות. בוא נדבר על דברים זמינים. אומרת הגמרא ברכות, דף למדהי עמוד ב', אומר רב חנינא בר פופה, כל הנהנה מהעולם הזה בלא ברכה, כאילו גוזל הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, שנאמר משלי כ"ח, מביאה הגמרא, גוזל אבי ואמו, ואומר אין פשע, חבר הוא לאיש משחית. על מה מדובר? אומרת הגמרא, ואין אבי ולא הקדוש ברוך הוא, שנאמר הלא אביך קונך, ואין אמו אלא כנסת ישראל. מהי חבר הוא לאיש משחית? אומר רב חנינא בר פופה, חבר הוא לירבעם בן נבט שהשחית את ישראל לאביהם שבשמיים. אומר רש"י מסכת ברכות, ולפי שהוא מקל, רואים אחרים ומלמדים ממנו לעשות כן, להנות מהעולם הזה בלי ברכה, ולכן נקרא זה חויתה ומחתי אסרבים כירובעם בן נבט. הבנתם? אדם הולך ברחוב, לוקח סנדוויץ', פותח את הסנדוויץ' מהניילון, הכל מזונות, הכל פרווה, הכל חד פעמי. יש קביעת סעודה, תזרום. הכל פרווה, הכל בחזקת פרווה והכל בחזקת מזוינס. לוקח את הסנדוויץ', מכניס את הפה, לא מברך שום דבר. אחרי רואה אותו, אומר, ראיתי אחד עם כזה זקן עד פה, אוכל סנדוויץ' בלי ברכה. אז אם הוא לא מברך, אז למה צריך לברך? אומר, אם ככה הוא לומד ממנו לא לברך. אם הוא למד ממך לא לברך, אתה חויתה ומחתי אסורבים. רש"י הקדוש במורה מסכת יומה. אומר רש"י, חילול השם אין לו כפורה, אל תמותון. מה זה חילול השם? אומר רש"י, חויתה ומחתי אחרים. פירוש הדבר שאם אחרים ראו אותך עובר עבירה, ראו אותך עובר עבירה, ולמדו ממך לעבור עבירה, אתה חוטא ומחתי את הרבים. אתה חבר של ירובעם בן נבט. רבותיי, אין בכוח יום הכיפורים לכפר, ולא תשובה, ולא איסורים. חילול השם עד תמותון, אם מישהו למד ממך עד יום המוות, אין כפרה. רבותיי, מה זה חילול השם? שואלת הגמור, איך ידע מחילול השם? אומרת הגמור, הזכירו את זה מקודם, אומר רב, כגון הנוי שכין לביסרי מטבחה ולא יבין אדם מלאלתר. אם אני לוקח מהקצב, לוקח קילו בשר ולא משלם על המקום, אנשים לומדים ממני לגנוב? אומר אביי, זה תלוי. אם הקצב הולך לאסוף כסף מכל אלה שקנו אסור, זה לא חילול השם. אמר רב יויחנן, כגון הנוי, אם מסגיד נער באמס בלוטוירו בתפילין, זה חילול השם. אם רואים אותי אנשים בבית, יושב בלי תפילין ובוהה בכוכבים, זה חילול השם. רבותיי, שמתם לב? מתי זה חילול השם? אם אני לוקח קילו מהקצב ורואים אותי ולומדים ממני לגזול. אם הולכים אני יושב בלי תפילין ובלי תורה ורואים אותי ולומדים ממני להתבטל. אז הכל תלוי במה? הכל תלוי אם רואים אותי. אם רואים אותי זה חילול השם. ואם רואים אותי שאני בסדר זה קידוש השם. איך ידע מקידוש השם? אומרת הגמרא, כגון אם רואים שהוא אדם שמסעו מנחת עם הבריות והולך בסדר ומתנהג בסדר, אומרים עליו אשרי אביו שלימדו תורה, אשרי רבו לימדו תורה. למה? כי מסעו מנתנו מנחת עם הבריות. מה הבריות אומרים עליו? אשרי אביו שלימדו תורה, אשרי רבו. במה? שרואים שמסעו מנחת מנחם הבריות, רואים שהוא מתנהג בסדר. יוצא שחילול השם וקידוש השם במה נמדד? בעיניים של בני אדם. בני אדם בעיניים שלהם קובעים אם היה כאן חילול השם או היה כאן קידוש השם. רבותיי, אם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, נחזור בחזרה לגמרא במסכת חגיגה ונתחיל לסגור את הקצוות. כן? אם הוא מוכיח, יש בזה חילול השם? אם מה? אם הוא מוכיח אותו, אולי דבר רע, זה נקרא חילול השם? לא. לא, מה זה נוגע אחרי... לא ניקח אותו מפקיד. שמה, עם מי? אם הוא מוכיח, אז אין כאן עניין שחוטא ומפקיד. מי מוכיח את מי? ראובן אכל בלי ברכה. כן, כן. לא, אז אין כאן חילול השם. אין, אבל מישהו רע לא הוכיח אותך. אבל אומר, אני ראיתי אותך עושה פעולה כזאת וכזאת, אם אתה עושה את זה, גם אני עושה את זה. זה חילול השם. רבותיי, טוב מאוד אתה עושה, זה דבר חשוב מאוד. חשוב מאוד, שניכם ביחד, לעולם הבא.
מה הוא? הוא עושה עם שיטה, הוא קורא בשביל שגיאות. נו, מה השאלה? אה, כיוון שאולי אתה אומר לו הרבה פעמים. כן. אולי בגלל שאתה אומר הרבה פעמים. אני חושב שמה שתעשה, תכתוב לו את זה. תכתוב לו, אז לא יגידו לך שקט. תכתוב לו את זה. טוב, רבותיי, אנחנו רוצים להבין את העניין. פגש אליהו הנביא את רובי מרשי לשעתו, מה כשהקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא אומר ממרות בשם כל התנאים, בשם רבי מאיר לא אומר. למה? כי רבי מאיר לומד תורה מאחר. ואז מה? מה זה? חילול השם. רבי מאיר לומד תורה ממחלל שבס? חילול השם! אומר לו רובי ברשילה, אנחנו בעיניים שלנו אין חילול השם. למה? אנחנו במבט שלנו ראינו שהוא מצא רימון, אכל גרעינים, זרק את הקליפה. אצלנו אין שאלה כזאת. אם בעיניים שלכם אין חילול השם, אשתי הקדוש ברוך הוא התחיל להגיד ממרות בשם רבי מאיר. למה? אם כאן בעולם הזה לא ראו את זה כחילול השם, אז הקדוש ברוך הוא אומר ממרות בשמו. רבותיי, אדם מסתלק לבית עולמו, שולח הקדוש ברוך הוא מלאכים ללוויה ואומר צאו ושימו מה בריות אומרים עליו, כאשר היה ירא שמיים היה, מיד מיטתו פורחת באוויר. שאלנו מה זה משנה מה אומרים עליו, למה זה בדיוק משנה? מה התשובה? זה משנה, היות וביום המוות על מה דנים את האדם? דנים אותו על חילול השם. הכפרה על חילול השם מתי הוא? באתם מותון, ביום המוות. אז ביום המוות שזה כפרה על חילול השם, שולח הקדוש ברוך הוא מלאכים ללוויה ואומר צאו ושימו מה בריות אומרים עליו. למה זה משנה? כי היות וזה כפרה על חילול השם, מי קובע אם זה חילול השם? בני אדם. הצאו ושימו מה בריות אומרים עליו, זה נפקמינה מה אומרים עליו. למה זה נפקמינה? זה נפקמינה לאבון של כפרת יום המוות, אתם מותון. רבי יוחנן בן זכאי, כשראה את התלמידים שלו התחיל לבכות. למה? אם היה לו אבונות, הוא כבר היה עושה תשובה 1,000 פעמים. נו, אז מה קרה? מה עכשיו אתה בוכה? אמר רבי יוחנן בן זכאי, אני לעצמי עשיתי תשובה. אבל מי יודע? מי יודע? אם התלמידים לא למדו ממני משהו, מי יודע? ואז אולי, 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 לקחו ממני איזה נקודה, אולי שם מופיע אבון של חילול השם. כשהוא ראה אותם, הוא התחיל לבכות. אני לעצמי עשיתי תשובה. אבל יש דבר שנקרא ביודעין ובלא יודעין. למה? כי אני עברתי עבירה, אני לא יודע מי ראה אותי. עברתי עבירה, אני לא יודע מי ראה איפה היה חילול השם. חשבתי שרק אני הייתי שם. פתאום מישהו מהחלון ראה אותי ואומר, ככה? אז אני גם יכול לעבור את העבירה. יש חילול השם שאת אפילו לא מודע אליו. זה חטא שנקרא בלא יודעין, אתה לא יודע. אתה עברת על עבירה שלך פרטית, אתה לא יודע מי למד ממך. החטא הזה נקרא בשם יודעין ובלא יודעין. רבותיי, אני רוצה רק לעמוד על נקודה אחת, ובזה לסיים. סיפרנו כבר סיפור, ונחזור עליו. ידוע לכולם, הסיפור שסיפר רב שולם שבדרון. סיפר רב שולם שבדרון, שהיה נוהג ללכת לשוק של מחנה יהודה, ביחד עם רבי זברזל, ולהוכיח לסגור את החנויות לפני שבת. בסוף השוק, היה שוק של ספרים. הספרים האלה, הרב שולם מגיע, אומר, הלו, לסגור את החנות, לסגור, לסגור, שבת, שבת, שבת. היה שם ספר אחד, עקשן כמו פרד. הוא אומר, אני לא סוגר לפני שבת. עד שאחרון הירושלמים לא מסופר, לא נכנסת שבת. מבחינתו, חושך לא נקרא שבת. עד שכולם לא מסופרים, לא נקרא שבת. סיפר אותם בשבת, וגם אם ביחד עם תער. יום אחד, רחמון אליסטן, הם חוזרים בחזרה בסיבוב, רואים שהחנות שלו סגורה. מה קרה? מה קרה? קיבל התקף לב. אומרים להם הספרים, הוא שוכב בבית חולים ביקור חולים. החליטו לעלות לרב שולם ורב עזרא, הורים אליו. אדון עזרא, מה קרה? כל הבא חורים בכל מקום יש צינור. וואלה, הלחם, הרגשתי התקף לב. הוא אומר, תשמע, השבת זה הלב של עם ישראל.
אם אתה תקבל עצמך לשמור שבת, שזה הלב של עם ישראל, אנחנו, אני כהן, והרב יברך אותך שהלב שלך יישאר חזק כמו בטון. אתה מוכן? הוא מוכן. בראבו. חזר אחרי חודש לעבודה, 5 נכנס שבת, 3.5 כבר נעל. מה שבטוח, הלב שיהיה חזק. סגר. ככה חודש, חודשיים, 3, 4, 5, 7, 8 חודשים, יום אחד מגיע רב שאול רב עזרא, אמר זה לחנות פתוחה, פתוחה, חגיגה, אנשים, מה לא, אדון עזרא, מה? מה עם המנוע הכל? אז אומר עזרא, מה? אז הוא אומר, נשבר לי, תפסיקו לבלבל את המוח, לא רוצה יותר לשמוע, מה קרה אדון עזרא, תספר. עזבו אותי, מה קרה, תספר מה קרה. השבוע היה לו אזכרה של אבא שלו. אזכרה! הוא הלך לבית כנסת זיכרון משה להתפלל מנחה. רוצה להגיד קדיש, מתי? בצהריים, אחד בצהריים, אין עבודה בחנות. מגיע באחד בצהריים, אומרים איפה מנחה? אמרו לו כאן, כמה דקות, התאספו אנשים, ייסו, יהיה מניין. נכנס לבית הכנסת, מתחיל להגיד פתח אליהו, קורבנות, אני מאמין, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, ממלא בית הכנסת, 12-13 אנשים, ניגש חזר, נשרש וביתך. הוא אומר, אני מתחיל להתפלל לחש. פתאום נכנסים שניים כזה, כובע גדול לבית הכנסת, כאלה זקנים גדולים, יושבים בסוף הבית הכנסת, מתחילים לספור דולרים. מאחורי האוזן שלי, סופרים, סופרים בקולי קולות, חשש, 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 ואני אומר להם, מבלבלים את המוח, תנו לי, שקט! והם ממשיכים על... אני מסתובב אחורה, אני אומר, אז הם עושים לי בחזרה, והם ממשיכים לספור. תפילת מנחה, כמה פעמים בשנה אני מתפלל מנחה, הזכרה של אבא שלי, לא נתנו להתפלל מנחה. לא נתנו. אני עושה שלום, יהיה 18 איך שיהיה, גמרתי. אני ניגש לאחד, אומר, הלו, אתה רואה מה כתוב פה, אין פה על הקיר. אין מדברים בשעת התפילה. שולחן ערוך, כתוב. מורה מקדש. אומר אחד, לא, עזב אותי, עזב, תן לעבוד. ממשיך לספור. מראה לו, רוצה לי, עזוב אותי, ככה. ככה עם היד. אמרתי, ככה, עזוב אותי. חכה, יבוא ביום שישי הרבנים, אני אגיד להם, עזבו אותי. עזבו אותי. אמר רב שולם סוודרון, לא עשר שום דבר. פתח את החנות בשבת, גילח בתר, הכל בסדר. אמר רב שולם, אדם כזה יבוא אחרי 120 שנה לשמיים, יגידו לו, רבלה, אתה זוכר, אתה חיללת שבת? אני חיללתי שבת, שעתיים לפני שבת הייתי בבית הכנסת. אתה נסעת בשבת, אני נסעתי בשבת? אתה גילחת אנשים בתר, אני בתר? זה עולם האמת פה? אני גילחתי בתר, אני בחיים לא נגעתי בזקן, מגיל 13 לא נוגע בזקן, וגם אם היום יש לי שערה אחת, שנופלת אני שם אותה בתוך מסכת בבא בתרא. אני גילחתי בתר? מה אתם רוצים? תם, זה עולם האמת פה? זה עולם האמת? אומר רב שולם, אומר המדרש בפרשה סעדינו, כשנפטר אדם לבית עולמו נפרטים מעשיו לפניו. פותחים לפניו את כל המעשים ואומרים לו, ביום פלוני, בשעה פלונית, עשית מעשה פלוני, והוא אומר, לא היה ולא נברא. אומרים לו, חתום, עשית ותחתום. הוא חותם שנאמר וחותם יד כל אדם בו, חותם. אבל לא עשית מה אתה חותם, אין לו ברירה, הוא יכול לברוח, חותם. אחרי זה פותחים לו את הכל, אומרים לו, אתה זוכר שפעם פרעת דולרים בזיכרון מוישה? אומר, כן, אני זוכר. רבותיי, אני זוכר ועשיתי על זה תשוב, ובאותה שנה, תבדקו ביום כיפורים, קיבלתי על עצמי יותר לא לדבר בבית הכנסת. נכון? בודקים, הוא עשה תשובה. אומר, אתה זוכר מאחוריך איזה יהודי מבוגר עשה לכם ששש. אומר, נכון, קרצייה, כל הזמן עשה ששש. עשה ששש, אבל השתקנו אותו. השתקנו אותו, עשיתי תשובה. אומר, אתה יודע מה הוא עשה בגללך? הוא הראה לך את השלט, מה עשית לו? עשיתי לו ככה. למה עשית לו ככה? הוא הרגיז אותי. אתה יודע מה הוא עשה בגלל זה? בגלל זה הוא התחיל לפתוח חנות בשבת ולגלח בתר. בגללך! על חטא שחטאנו לפניך ביודעין, אני יודע שדיברתי בבית הכנסת. ובלא יודעין אני לא יודע מה נגרם כתוצאה מזה. מה נגרם כתוצאה מזה? נגרם כתוצאה מזה שבן אדם חילל שבת ומגלח בתר בגללך, כי אתה עשית מעשה של יודעין. מהיודעין שלך יצא לא יודעין של מישהו אחר. אומרים לנו חז"ל,
אין לך עבירה חמורה יותר מחילול השם, ולא תחללו את שם קודשי. אומר רבנו יוינה, כותב רבנו בחיי, ולא תחלל לי את שם קודשי ונקדשתי. אבל אם אדם מקדש שם שמיים, זה תשובת המשקל. אבל זה ברשעה שבן אדם יודע שהוא חילל שם שמיים. מה קורה אם הוא לא יודע שהוא חילל שם שמיים? הוא לא יודע בכלל. אם הוא לא יודע מתי יש לו כפרה, אחרי שחתן לו לפניך ביודעים או בלא יודעים. רבותיי, נחזור לשיעור בשבוע שעבר ובזה נסגור. אתם זוכרים, דיברנו בשבוע שעבר, לימדנו לשבוע שעבר בהרחבה גדולה, שכל הדן את חברו לקו זכות, דנים אותו לקו זכות. זוכרים? הבאנו את הגמרא עם רבי עקיבא. מעשה בן אדם אחד לגליל ירד מן הדרום. מצאתי מציאה נפלאה, רבותיי, שווה מיליון דולר. לירה לא פחות. בספר מתנת חיים של הרב מתתיהו סלמון, במערכת הקניינים, קניין למתת, הוא מעמיד אותו לקו זכות. הוא מביא שוט מעריל דיסקים. דבר נפלא, פצצה אמיתית. בן אדם עולה למרום, אומר לו, אדוני, אתה יודע, אתה אכלת בלי ברכה, מישהו ראה אותך, למד ממך לא לברך. עומד הבן אדם, אומר, ריבונו של עולם, לא מבין. זה שאני אכלתי בלי ברכה, למה אותו בן אדם לא לימד עליי זכות? זה שראה אותי שאני אוכל בלי ברכה, מה הוא צריך לעשות? למד עליי זכות? אתה יודע למה הוא לא מברך? למה הוא לא מברך? הוא עונן! בראבו. בגלל זה הוא לא ברך. בגלל שהוא לא למד עליי זכות, לכן אני נקרא חבר של ירובעם בן נבט. אז תלמד עליי זכות. אומר לה הקדוש ברוך הוא, תגיד רגע לאבאלה. אתה תמיד מלמד זכות? כל מעשה שאתה רואה, אתה מלמד זכות? אומרת הגמרא, כל המלמד על חברו לקו זכות, גם בשמיים ידון אותו לזכות. למה? כי אם אתה תלמד זכות על השני, תוכל לבוא לשמיים להגיד, רגע, למה אני צריך לסבול כי הוא לא למד עליי זכות? יגיד לך הקדוש ברוך הוא, תגיד, אתה מלמד זכות על כולם? אם אתה מלמד זכות על כולם, ממילא לא יתבעו אותך על מה שאחרים לא למדו עליך זכות. כי יוכל הקדוש ברוך הוא לבוא להגיד, למה לא לימדת עליו זכות? אז ממילא אתה חוסך מעצמך חילול השם בחויתי ומחתי אחרים. כי מה זה חויתי ומחתי אחרים? כשרואים אותך חוטא ולומדים ממך. אבל אם השני היה לומד עליך לקו זכות, אז זה לא היה קורה. אז היית חוסך את החילול השם של מחתי אחרים. יוצא שהמידה הזאת של לדון לקו זכות מצילה אותנו מהרבה עבירות, אומר לנו המעריל דיסקין. כך מביא הספר מתנת חיים. למדנו מכאן חומר אבון חילול השם. חומר האבון הזה שאפילו יום הכיפורים לא מחפר, עד תמותון. אבל יש אפשרות, אומר רבנו יונה, ולא תחללו ונקדשתי, אומר רבנו יונה, ומצאתי פתח תקווה לאנשים שחוטאים בחילול השם, יקבלו על עצמם לקדש שם שמיים, זה יהיה תיקון לאבון הזה של חילול השם. יזכנו הקדוש ברוך הוא שכולנו נקדש שם שמיים ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.